Hello, everybody. Ima. Hello, Jack. Hello, everybody. What's up over there? I'm recording people. Why are you stupid, dude? A name. What is that? Taking a picture of me? Oh no. No, I better not. I'm going to go to the house.
אני אוכל את הכל מת. אל תצלם אותי בפרצוף. שמואל, אתה אוכל משהו? נקד עד השרק קצת. יעקב, מה העניינים יעקב? בסדר. מה אתה מספר על עצמך? סיפורים. כל סיפורים. כל סיפורים. יש משהו חדש? מי זה? מי זה? זה בני בדוזי. אבא צלמת מטאליקה. כן, אפר. אבא צלמת מטאליקה. רק שמח. דנה. אבא צלמת מטאליקה. בוא, בוא לידי פה. היי, זה מגליד. מגליד. Magali, say hi to the camera. Say hi to the camera. Oh, you're drinking, I'm sorry. He's drinking. Here is the drunk man. Magali, say hi to the camera. Eric. Eric, say something, Eric. How are you doing? Yeah? שלום שלום. אני אספר משהו? כן, אני אספר סיפורים. עכשיו זה חג הפסח. שנת 1993. ואנחנו פה אוכלים, שותים, שותים יין, שותים מיץ, שותים קולה. שותים מיץ? שותים שוויץ. שותים זוג השוויץ? אתה מוסר משהו למשפחה? כן, דרישת שלום לכולם. נו? מדרש שלום לכולם. יופי, נו, תמסור משהו. מה למסור? למה שנוימן ליוליה. נוימן, יוליה עזה, כמו שנוימן השמר. שלום לכולם, מה שלומכם? מה אתה עושה? איך אתם מרגישים? האם הכל בסדר? יופי. אוקיי, גייז, אנחנו פה לפלייט מטאליקה, אין זה סיפור. אוקיי. Don't break it, you idiot! What's the car? What's the car? Who's the guitar? Who's it? And you want to see the real Metallica person? Megadeth. When a human comes to life, everybody is on stage. We're lucky. Go back more. No, the death, how did he get off? Look, go like this. Go like this. Oh no. Welcome to Cammy's Arcade. Here you can play for only one token for 10 cents. Get a picture of this arcade. Hey man, don't kick the machine. David, huh? You got some white stuff? For me. Get him a Sega CD. Sega CD. Ah. So what did you get? Ah, you came back. $4 million check. Svika! הנה צביקה שם, צלם אותו. פה. אל תצלם, אבא. מה אתה מצלם? אני מצלם איך יניב שותה קפה. בבית קפה. ושמוליק, מה עושה? You know who is this? This is James Atfield. I see. חיים. מה לא צלם?
אכלתי הכל, לא הוגה, אכלתי סנדוויץ'. אכלתי סנדוויץ'. מה שלומך, אני? בואי נע, תסתכל אליי. מה העניינים? עניב. עניב, סתכל, עניב. סלם רגע, עניב. מה? אני צריך לראיון אותך. מה התוכניות של הלהקה שלך בקרוב? איזה שיר חדש הם מוציאים? אינטרסדמן? תגיד משהו, נו נו, אתה משאב כן, מה אני אגיד? אני רואה פה משהו מעניין, יש פה נוף יפה איזה נוף? נוף יפה, משהו איזה, המלצרית? המלצרית? המלצרית, יש לך את יפה איזה? תבין אותך אני אמרתי משהו רע? לא אמרתי משהו רע האמת, נכון? בדיוק, זה מחמאה, שמילה זה מחמאה. צלם, צלם רק, יניב. למה אתה לא נוגע בזה, יניב? הוא מטומטם. עכשיו מה הוא עושה? אל תיגע בזה, יניב. למה זה לא עושה אקסטרים קלוס-אפ? למה זה לא עושה אקסטרים קלוס-אפ? אוקיי, לך פשוט יש לנו טוריסט. אוקיי, בסדר, מספיק. טוב, עכשיו נראה איך שמוליק מפשט בנהיגה. אתה מצלם אותי! אני בטח, זה מה שרצית, שמיל. בוא בזהירות שאתה מסתובב. מערות ביניים שלך. אני אסור להגיד כבר? אני כבר נוהג יותר שנים ממך. סע, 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 סע. כנס פה, נו, כנס פה, כנס פה. עניב, אתה מצלם? לא, אני מצלמם. אתה יודע מה זה שודים? היי. היית שודים? תכנס פה, בזהירות. תכף אני אראה לך, שיהיה לי זמן. בזהירות. אתה חושב שאתה משפיץ, אה? וואי, אתה טמבל. מוכן, עניב? לא, אם תבוא משטרה ויעצרו אותך. אל תחשוב את עצמך גדול. אל תיסע מהר בבקשה, אוקיי? לאבא משקשק. לאבא יביאו רפורט מטומטם. לא צריך רפורט. נו, מה אתה אומר, יניבי? אבא, תדליק קצת מוזיקה. אולי בצלם מקדימה. תשאיר את זה. הנה אנחנו עוצרים במנורה. Thank you.
תשים את המצלמה יפה. תשים את המצלמה יפה, שטוב. איפה אווירון? זהו, יום אחרון אתם טסים! איי, איי, איי. אני יודע. איי, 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 איי. טוב, בואו תרדו. בואו תרדו. כן? איזה יופי, איזה נעליים. איזה פיגורה. שיחת המטבח. שלום, מה נשמע? אוקיי. זה מה שכדאי לך להרים, ככה אתה לא רואה אף פעם לכלום? תראו, איזה יופי, כאן זה הצוחים. סגרנו את זה, סגרנו את זה. כן, צריך לשקול באמת. סגרנו את זה. הלו, הלו. רגע, רגע, אני רוצה לשקול את זה. לא, לא, לא. שלום. שלום, שלום רבותיי. תביאי את המפתח, אני רוצה. שלום. לא עכשיו, אנחנו בבית שמש. איפה, מהבית? של הבית, אוקיי. זה של הבית. שלום מיכל, שלום לכולם. מספיק. זה הבית, רואים? זה השמה, זה העץ. וזה על הטרסה ועל הפרסה. זה שם אתם רואים גול למעלה בשמיים. רואים? טוב על זה גול. אוקיי, תסגרי. אוקיי. לא, לא, לא כל כך קרוב רואים לי את כל הקמטים, לא קניתי משרה ב-80 דולר. לא קרוב! מספיק. טוב, ביי ביי. שלום, שלום, אני יפה מאוד או יפה יפה? זה בית קפה. מסוודה. מה? במסעדה של מסוודה. אתם רואים את האישה שם? היא קוראת? אני. היי מוגה. זה אבא. זה סבתא. אני. הכל בסדר? כן? לא. אלי, מה שלומך? אלי, מה שלומך? שיקן נאגט זה חזי חתיכות כאלה קטנים. מה, שיקן בינה ארוכים? כן. לא שם מיכל, לא שם חיים, כאן אצלי, הכל בסדר. והיום אני טסה, אני משלמת את עצמי עכשיו, ואני רואה את הזאת. תפסיקי לצלם שטויות. אוקיי. מיכל, תחשבי מה שאת רוצה, לא שהאישה המצרית עומדת פה. אני רוצה גלידה. חל. את מבזבזת את כל הקסירה על שטויות. טוב, אני מצלמת שטויות, אז... ביי. מכל הבית, מרגו.
כל הבית הייתה עושה אוריו. אתה ראית? סתם כל הבית היה אוריו. בגלל זה, לא חושב כסף. אצלי במטבח כל השנים, אור יום גדול. במטבח כמובן, במטבח צריך אור יום. לא, יש לי את זה שנים, רק לפני שנה. עוד פעם? זהו, השתייה שלי, מילשייק. בכלל עוד פעם? מה את מסריטה? של אבא. מה את מסריטה? צלף לסתם. מה הזמן? המטבח סגור. מה הזמן? מה הזמנתי? בית פוטטו וסאור קרים. בית פוטטו הלכו ללכת לשדה לקחת וסאור קרים הולכים עכשיו למיד שיהיה לחמוץ. אתה? חסיך אני. מחכים עד שהשכם יהיה חמוץ. שהשכם יהיה חמוץ. די, תזכרי, תזכרי. נחמד. שלום, שלום, מיכלוש. מה קורה איתך היום? תראה איזה מנורות יפה. תראה איזה חום. בואו נתעלם אותך. אוקיי, מיכלוש. מה קורה איתך היום? בסדר? זה שתי דולר. אבא. כן. תעשה קרוב את השיניים שלי. קייק. זה שיניים שיגעון. קייק. דגן. אז מה? אני לקח קייק. קייק? קייק. קייק? אני לא לקחתי קייק. לא. לא לקחנו קייק. או קוק. אבא. בסדר. מה קורה איתך? אייס קרים? אתם אייס קרים? אייס קרים? Everybody scream. גמא, איך הקפה? איך הקפה? יפה מאוד וטוב מאוד. טוב שזה טוב. לקפה יש טעם של קפה? אבא, לקפה אין טעם של קפה, יש לי טעם של קינמון. 8.99, כן. זה טוב, בית פטטו. כן. מה זה 3.5? זה השני. מוכנה להפסיק לצלם? את גומרת את כל הקסטה על השטויות האלה. די, מה זה לא מעניין. בסדר. נצלם קצת בחוץ. את לא שמעת? בסדר. אבל למה את לא שמעת? טוב, ביי. ביי, להתראות בטלפון. Mitsubishi. Hurry for your best selection of these daily rental Curbeck Mitsubishi. Over 40 to choose. 189 down. 189 up. Now at the largest Mitsubishi dealer in the Jersey Shore. Curbeck Mitsubishi. Route 9 in Black Horse Pike, Pleasantville. Now, back to the best hits of the 80s and 90s. Stop on 95.1. WAYB. We'll be right back.
שלום, שלום! מה שלומכם? Yes, sir.
אתה לא מבין מה שמדבר אליך. אני לא תזיז את היד. ימין. בוא. אבל אפשר להיכנס ימינה. בוא אפשר להיכנס. מוליק, תגיד, אתה לא שומע. הנה, אני חושב. נעשה אחורה. אבל לא יכול להיכנס. כן, זהו, זהו. בוא, תשע. סלם קצת מכוניות בשביל שמוליק. עולה? מה? עולה? לא מהר, תמצא חנייה, לא מהר, חכה. לא מהר, מה אתה שם על שמוליק, מה אתה נוסע מהר כל כך? איך אתה יכול לראות? מה אתה נוסע לטייל? לא. אי אפשר לנסוע עוד פעם, נו יאללה. אל תיסע מהר. תשים לב איך אתה נוסע. סע. יאללה טרוש. אל תיסע מהר מה? מה שקורה היום? הנה, פה. מאיר, אתה מוכן לזוז לי מהפנים בבקשה? אוי, מה? הנה, קצת מכוניות אמריקאיות לצלם. מה יש לך לספר? שמוליק, צלם את האוטו של אבא. איזה גודל של פנים יש לך אבא שלו. שמוליק, צלם את האוטו של אבא, הנה. שמוליק. זה גופינגר. יום אחד הלכתי לאטלנטיק סיטי לחפש קצת כסף, אך לא מצאתי כסף. גבירותיי ורבותיי, זהו מאיר בזנטוש, מאיר בזנטוש מברוקלין. הוא בא איתנו לטיול קצר לאטלנטיק סיטי. איי, איתי אמין, איי, איי, איי. דיסנילנד, דיסנילנד. מה יש לך לספר, מאיר בזנטוש? אני הפסדתי 30 דולר, אבל אני ארוויח 30 מיליון דולר. נו? וזק יפסיד את כל החנות שלו, אינשאללה, ימין הבן. מתי אתה מתכוון לבקר בארץ? מתי אתה מתכוון לבקר בארץ? אני אבוא בקרוב, אני מזכיר אותו, אנחנו ניסע לאילת,
אנחנו ניקח שתי בחורות, אני אבוא עם הרבה דולרים, ואני אזיין שם את כולם. טוב. אני אקח בחורה עם תחת טוב, אוי. היא תפתח את הרגליים, היא תגיד, רק תכניס ואל תוציא. עוד מה נעשה טיול גם כן שם. אתה רוצה ללכת שמאל, לא? אני חושב שזה צד השני. מה זה שם? האדום הבניין, וגם אתלני? איך שעים? רומני גנב, פולני שותף, הרבי בא מכניס לה בתחת רומני, גנב לו 30 דולר, חסך 2. רומני גנב, הרבי דופק, הוא בא מרומניה, דופק עזים בפרות. Spiegelhausen? Ja. Ja, Spiegelhausen. Spiegelhausen ist besser noch. Ja. Ich mag mal Spiegel. Das Spiegel. Aber ein Kessel. Der ist ein Millionär, ein Millionär. Nein, ein Kessel. Ich bin ein Millionär, ich bin ein Kessel. Ja, ich bin ein Kessel. Ich bin ein Kessel. Ich bin ein ויניף יגור בראשון לציון, ציין השפט. איפה פעשה, איפה הרבה. אני וג'אק נגור ברומניה. טוב, גמליה, אני דבר. רק הירח, אורח. אר שושר. איזה טורקר? טורקר זה בדרך לירושלים. תן ג'אק שם. אבל זה מסוכן. בארץ זה מסוכן בלילה לעבור. כל הארץ זה חבלנים. כל החסידים, אתה לא יודע מי זה חסיד. הולך לפיות זקן, אתה תדע אם הוא חמאס או לא? Twilight Zone! אסתי חמאסטסתי. לא, זה זוהר. זה זוהר, אבל אין אורות פה בכלל. האורות זה מהאות אומר. זוהר לא. אבל בצורה כזו יש... יכול לעבור, אין בדרך כלל לא עוברים, אבל הכל יכול להיות. We'll be right back.
כזה ולבד, זה לא מפתיק. מה זה היה? היום זה יום שני, ערב פסח. סליחה. בחיים. אנחנו אוכלים בדיינר, ודוד אוכל... דוד אוכל על הים. כן. ודוד אוכל נחשים ודגים, וסרטנים. היום ערב פסח. שדייוויד ובני ויציקה עושים פסח באונייה, המלוכלכים האלו שאוכלים לחם, שיתבעו באמצע הים, בתוך הדגים שיאכל את דייוויד ואת אשתו ואת הילדים שלו, הנאצים. למה אתה מדבר ככה? דייוויד זה היטלר, שיהיה לו סרטנים על הראש, שמחשימו בית זכרו. מאיר, זה לא יפה מה שאתה אומר. ולא נראה את זכרו לעולם ההט. זה לא יפה מה שאתה אומר, מאיר. תראו חבר'ה מה קורה שיאקי לא אוכל שלושה ארוחות ביום. ככה הוא נראה שהוא לא אוכל שלושה ארוחות ביום. יניב, שהוא נשאר חמש שנים באמריקה וזה מה שאפשר. שמוליק אוכל ארוחת בוקר בצהריים. מה קורה לבן אדם שיודע רק לקלל, כל היום רק לקלל. אני ושמוליק אנחנו נלך לים, לקלאב של הקיבוץ, נתפוס כוסיות ובחורות. מאיר, יש לך פנים היום משהו משהו, אתה נראה כמו סבא. אוקיי, איפה אתם נמצאים? אנחנו נמצאים בלב העולם, בגאזה סטריפ. בגאזה סטריפ. וזה פה קרוב פחות או יותר לחברון. אתם רואים? נו, מאיר, תגיד משהו, מה אתה? שאנחנו נמצאים בזה האמן הפלסטין. כן. בוא, גוטי, בוא, תצטרף. בוא תצטרף. תגיד לי, אני תצטרף. הלו, יניב. מה נשמע? הנה, זה המכונית של המלכה אליזבת החמישית. נו, מה העניינים? נו, מאיר, מה אתה עושה שם, מאיר? אנחנו נמצאים עכשיו בצ'יינטאון, ואבא עומד כמו איזה נר. מאיר, תגיד לו לא לעמוד כמו נר. אוי, מאיר, אתה ממש מפריע נר. נו, מה אתם אומרים? גברת שמוליק. הכל בסדר. נו, יניב, בוא תצטרף לתמונה, אודי. טוב, תוריד את זה. לא, תשים. What do you sell more? These are popular. שים על הראש, שים על הראש, שים על הראש. תקד עליי. לא, זה באמת מתאים לך. תראה לי.
אתה נראה כמו רבי. רבי! היי מן! היי מן! לא, זה מתאים לך, יניב. מה זה פה בזרוע כובעים? נו, איך אנחנו צריכים פה? כמה לכובע כזה? 100 דולר? טרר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 
Hey, Shula. Why do you like my hair? You're beautiful. You're a beautiful girl. אה, מאיר. זה אני לא צריך, כי יש לי. אבל אני זה, זה טוב. אה, שיט. אתה יש לך הכל? דפל, דפל. אה, שולמית אלוני. שולמית עם משקפיים, לא? מצלחם בעינייך? כן. שוחקת עליי? כל הכבוד. אוי. כל דבר שעושים מתאים לך, אתה באמת. רגע, אתה נראה כמו טרזן מאחורה. Ja, from Deutschland. Ja, it's very good. I like this. You are a very pretty girl. Yeah, yeah, sure. I like your style. Hey. מאיר, מה אתה מחפש כל היום רק בחורות, מאיר? מאיר, יש שמין. יניב! היי! יניב, מה אתה עושה, יניב? יניב, למה אתה פותח את ה... יניב, למה אתה פורץ למכוניות? תפסיק לפרוץ למכוניות, יניב! מוזיק. אנחנו נמצאים ב-Six Flags Great Adventure בניו ג'רסי, וכאן אתם יכולים לראות את מיסטר מאייר, דה מאייר, אוכל להנאתו. אדון מאייר, לא נתנו לו להכניס את האוכל לתוך הלונה פארק, אז הוא צריך לאכול מהר. מאייר, בתיאבון! תזוז לי מהמצלמה. מאייר, בתיאבון. תאכל ליד, מותק. מותק? כן, אנחנו נמצאים פה בשטח, כאן הכתב שמולי קמין. אתם נמצאים איתי ב-Six Flags Great Adventure. אבא, תגיד משהו. סמייל, you're on candid camera. מאיר, מה אתה שותה, מאיר? לאט לאט, מאיר, לאט לאט. שתה לאט, אוכל מהר. קולה. קולה. תן לזה וואחד גרפס. מאיר, תן וואחד גרפס. אוקיי, שמואלי. מה העניינים? העניינים, אתה רואה. טוב, אנחנו נמצאים ב-Six Flags, כמו שאמרתי. כן. וזהו הלונה פארק הגדול ביותר במדינת ניו ג'רסי. זה לונה פארק עם הרבה מתקנים גדולים, כפי שאתם רואים מצד ימין שלכם. יש בו רכבת הרים מאוד גדולה. יכול להיות חזיר. יש פה רכבת הרים. יש פה עצים שצריך לגזום אותם מדי פעם. שלא יחקשו איזה מתקן. שמוני כפרנואיד. קאר! Woo!
עכשיו לא צריך להגיע. נו, מהר תגיע. מאיר, מה אני, מאיר? מה אתה מספר? מאיר! אני לא שומע. בודינגר זאת הרכבת הרים זה כאילו שמישהו הולך לזכות בטלוויזיה עד אותה לב שמואל! מאיר! מה אתה עושה? מה העניינים? מה אתה מסביר שרק? תן לי דולר תעמוד רגע, תעמוד רגע, אל תזוז אל תזוז, תעמוד אל תזוז זה העין של של יניב תמד, תמד, תהיה כתובות את זה תמדי
Thank you.
יניב, שבולק! בולק! Wildwood, New Jersey. Mariners Landing. זהו החוף, חופה של וולווד, ניו ג'רסי. יניב! מה יניב? יניב! מאיר, מה אתה עושה, מאיר? מאיר, מה אתה רוצה, מאיר? קוקה קולה קרקה קרח. מאיר, אתה רוצה קוקה קולה קרקה קרח? אתה רוצה אורנג'? אבא, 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 יניב, אתה רוצה דיאט? אה? דיאט זה טוב. קח. מאיר, מה קנית? קולה. תן שלוק. תן שלוק. מאיר, תן שלוק. תן שלוק. תן שלוק. אבא, תראה לי את החליפה. יניב, אתה דומה לקוף! שמוליק, היום קר לו, למה אנחנו נמצאים עכשיו בוולווד וקר, אנחנו ליד הים כמובן. מה אתה אומר? אני אומר שהכל בסדר. כן? אנחנו נמצאים בוולווד, ניו ג'רסי, מקום שלא הייתי בו הרבה זמן כבר. כן, והתאריך הוא 18 למאי. כן, בדיוק היום התכננתי לטוס לארץ חזרה, אבל לא היה מקום במטוס, אז במקום זה באנו לוולווד, בניו ג'רסי, מקום שלא הייתי בו שבע שנים כמו שאמרתי. כן, אני אוכל פה אחר כך? כן, אז מה אתה אומר, שמואל? אני אומר שיניב חייב לגלח את הראש. הוא חייב דחוף לגלח את הראש, למה כבר... ואני אומר ששמוליק חייב לגלח את הזקן, המוח שלו לא נושם. תקשיב רגע, אני אומר שהמוח שלו לא נושם כבר.
הוא חייב לגלח את הראש, תראה כבר כמו מאיר, השיער שלו עולה למעלה. יש לך לכלוך על הפנים. אני יודע, נדבקתי. יש לך חול על הפנים. אני יודע, יש לי חול על הפנים. יאללה ילדים, קדימה. מאיר. יציקה. מאיר, תסתכלו, תקשיב. כן. טוב שאתה ממשיך לצלם, תקשיב. מאיר, אתה צריך להסתפר. אני אסתפר. מתי תסתפר? מתי שיציקה תבוא? אני אסתפר שנפתח שוארמה, לפני שנפתח שוארמה. מאיר, אני ומאיר נלך בארץ, נפתח שוארמה. שוארמה כשרה לפסח. שוארמה נפוק בתחת. תקשיב שנייה, כאן CBC News, משדר לכם מוולווד ניו ג'רסי. ניו ג'רסי וולווד. יניב, בוא תיכנס לתמונה. נכנסת לתמונה? כל הכבוד. לא, אני אמרתי לך להיכנס לתמונה. אוקיי, ביי. לתמונה. מה זה? צילמת איפה שהיה אנספיר? אנספיר! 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 מאיר, למה אתה מדבר ככה, מאיר? מאיר, תוריד את המשקפיים שאתה מדבר אליי ותצדיע ותשתחווה. מה זה? שישי שוכבת בים שהיא אומרת צורף לה למטה ואתה בא מחבל לה את האש משפריץ. עושה לה סחלב יפה מאוד. כל הכבוד מאיר, אתה למדת לדבר היום. כשאתה שוכב בים באים הדגים, נכנסים לחור שלה, אוכלים את היעלומים ואת הזדיעים שלה. מאיר, כמו ספואה? תשמע, רגע, אני רוצה שתגיע, הנה, אתה רואה את זה? תגיע עד פה, לפחות. עד ה-150, אני עושה. לפחות. אתה אומר, אני גם אתה לא נותן בוץ נכון. שמוליק לא יודע. הנה, אתה הגעת עד פה. נו, שמוליק לא יודע. תביא. וואלה, היום. תביא 50 סנט, שמוליק. תביא לי 50 סנט, מאיר. בוא אני אגיע לך. אין לי צ'אנג', כל הצ'אנג' נתתי לך. תעשה צ'אנג' מהדולר. אוקיי, שמוליק רוצה מסטיק. אתה מקבל פה מסטיק, יוצא לי שמה. יאללה, מסטיק. רואים טוב? שקלים פה את המסטיק, נראה מה זה. אתה רואה טוב? הנה המסטיק עלו למעלה, עכשיו יורד פה. היי, עכשיו נבוא למסטיק על הרצפה. עכשיו יש מסטיק. אוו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 ו
Comment ça va? Take off your glasses. Shomer atayashen. Shomer atarut karit. Karit. Ureit smicha. Makisa batacha. Abba. Abba. אבא, אתה לא יכול לנהוג ולהסתכל עליי באותו זמן, מה קרה לך? איזה מין נהג אתה? גם נוהג וגם מסתכל בכביש? יניב, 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 מרוב שיער לא רואים את הפנים, תסתובב. מה זה? שאתה עושה דיל. כן. ובא אליך בחורה, ואתה אומר לה, אתה רוצה לצלם אותה. כן. אתה אומר לה, תפתחי את הכפתורים. לא. ואת הריצ'רץ' למטה. תסתכל למצלמה שאתה מדבר. ותורידי את התחתונים. כן. ואני אראה לך את הכוס, ואתה תוציא את הזין. יא גשר. שלום, שלום. עכשיו אכלנו אוף, אוף על הגריל, עם צ'יפס, פרנץ' פרייס, ושתינו, ונהננו. מה אתה מצלם? לא רואים שום דבר. אתה רואה משהו בכלל? חושך. חושך. תגיד לי, מה עשית מקודם? בגינה, אנחנו נמצאים בגינה. מה עשית מקודם עם האצבע? אני הפעלתי את המוח ידני. זה כזה גרוזיני, זה איזה משהו. שלום שלום. נו, חוץ משלום שלום, אתה יודע להגיד עוד משהו? אני יודע שהיום זה יום שבת בערב, ומחר יום ראשון, ושמולי טס לארץ. ומה אחרי זה? מה בא אחרי יום ראשון? אה? מה בא אחרי יום ראשון? הוא יודע. יום שני? יום בית. ואחרי יום שלישי? ואחרי יום שני? הוא יודע. מה, את הפסל? איזה חושב שהוא ברוסלי. מה ברוסלי? הג'ינס שלך, הג'ינס שלך. תן לי את זה. המצלמה עדיין דלוקה. תאונת עבודה, נו? איזה עונה. הלו. השיחים! עכשיו אתה מסכן. לא, תסתכלו. קום,
אהובי. עזב אותי, אהובי. זוז, זוז, היה. מניאק. תראה את האידיוט הזה. הוא רוצה מכות. אוי. חכה, אין לי, תפסיק. תפסיק רגע, תקשיב. תקשיב רגע. תקשיב רגע. עזוב. תלמד להתנהג. תקשיב. נו. תעמוד הפוך. תעמוד הפוך. אני רוצה לעמוד לך. אני אומר שתחוף לי מתי לך תזור. להזדיין. יבן, זונה, אני אפרוצץ אותך. שמוליק... הילד המתרומם הזה לא רוצה לעשות שום דבר שמדברים עליו. תגיד לי, זה לא הזמן שתגלח את כל הראש מטומטם? אני אדקור אותך. עם המטאטה. תראה למה אתה דורך, הם מזדהים בתחת. אוי, פאסר את ספיד. נו, ו? אתה מוכן להפסיק להתנהג ככה? אתה מתחיל לעצבן אותי. יניב! מה אתה עושה? מה אתה עושה? שום דבר. אתה תעשה את ההפעלת מוח ידנית. יניב, תגיד משהו גולם. אני חושב על משהו, חכה. קאט. קאט, קאט יורד. קאט, נו. קאט יורד. תעשה קאט. נו. דוד. לא, תפסיק. אל תזוז. ידיב, די. תפסיק. היי, רגע. היי, יש לי משהו בעין. טוב. אופס. אל תזוז. בוא לפה. רולו קוסטר. קוסטר עולה. קוסטר עולה. כמו פסל, אתה יודע שאני רק כמו פסל? אחד מכיר בפלורידה הוא... זה הנהג שמואל, הוא נוהג בהתנהגות. לקסוס LX 450.
אוקיי, שמוליק, אז מה אתה אומר? זה היום האחרון שלך בארצות הברית, בניו יורק, והיום בערב אתה טס לישראל. כן? כן. אני טס לישראל, אחרי שהייתי פה חודשיים ומשהו. וזה בינתיים מספיק. מספיק לך? מספיק לך בינתיים. אתה נוסע אחרי לימוזין? העיקר, נהנית? כן. לא חיבית את המצלמה שנתת לי את זה? איפה הכפתור טורבו פה?
for a week, not to survive for my money. So when the weekend comes, I go get live with the honey. Rolling down the street, I saw this girl when she was pumping. I went my eyes, got into the ride, went to a club with nothing. Introduced myself as low, she said, you're a liar. I said, I got it going on, baby. Show at the local discotheque. This fire chick was on my shot, so I said, what the heck? She wanted to come on stage and do a little dance. So I said, for now and maybe later, you'll get your chance. So when the show was finished, I took her around the way. And what do you know, she was good to go without a word to say. We was all alone, and she said, tone. Let me tell you one thing, I need $50 to make you holler. I get paid due to wild time. Say what? Today's best music, C100. There you go, another party anthem, Tone Loc, Wildwood. Hey, what's that sound? We're not alone on this island. What is it? It's only a matter of time before this lost world is found. Fire shot, let's talk about it. Something has survived. היה פעם אלכסנדר. תלם פה את רייטייד שהיה פעם חנות טלוויזיות. זה שמואל, היה פעם שמולי. זה הוויז. ועכשיו תראו את המקום שנקטע, במקום הקונסומר של התעמלות. הנה זה, לפליניון. איזה? That is the most pathetic thing. Will you shut up? Maggie and Sam would never have met if they hadn't been ditched by... Shalom, shalom. מה העניינים איתכם? מה אתה מספר? סיפורי סבתא. היום יורד גשם. כל היום. ואנחנו עוד מעט הולכים לברביקיו בשעה 2, השעה היא 12:30, בשעה 2 אנחנו הולכים לברביקיו של ערן וג'נפר, והם מתחתנים באוגוסט, וזהו, זה פחות או יותר, אנחנו מקווים שהמזג האוויר יהיה יותר בהיר, יפסיק הגשם, וזהו, זה פחות או יותר, בינתיים. זהו, ועכשיו יש אור ירוק, והגיע שמונה צריך לנהוג. זהו, חבל. כן, מיכל. נו, מה את אוכלת, מיכל? היא עדיין אוכלת. אני אוכלת צ'יפס עם הרבה... לא כל כך קרוב, יראו נשך שמתי. לא, אני אקימה. אני אגיד לך, מה?